אחרי הצבא טסתי לדרום אמריקה, וכבר משם ידעתי שאני רוצה לפתוח מסעדה. כשחזרתי לארץ, התחלתי להיות מלצר, התקדמתי להיות אחראי משמרת, נוצרה הזדמנות, והנה, יש לי את פט וין. פט וין זה דיינר איטלקי, שמח, תוסס, עם אווירה קלילה, לא מחייבת. חלק מהחוויה פה שאפשר לחלוק את האוכל, יש לנו הרבה מנות שמתאימות לחלוקה. אחד הדברים שאנחנו הכי גאים בהם זה המהירות של האוכל. המלצרים עובדים עם טאבלט וכבר מהשולחן הם משגרים את המנות למטבח, ככה שבזמן שהמלצר לוקח את ההזמנה, המטבח כבר מתחיל לעבוד על הכנה של המנות. יש לנו חדר פסטה שבו אנחנו מייצרים את הפסטות שלנו, מכינים בו גם את הרביולי, את הבצקים לפיצות. אנחנו מכינים את הפיצות בטאבון איטלקי שהבאנו מאיטליה. הניהול פה מאוד מקצועי, מאוד מוקפד. השירות זה אחד הדברים שהכי חשובים לנו. חשוב לנו גם שהמלצרים יהיו שמחים, שיגישו את האוכל בחיוך ושייתנו את השירות הטוב ביותר ללקוח.